תגידו, אתם מכירים מישהו שעבר צנתור וקיבל בגלל זה פיצוי של 100,000 שקלים, 200,000 שקלים, 300,000 שקלים, אולי יותר? על זה עוד לא שמעתם, נכון? אני שמח לעדכן אתכם שקיימת תוכנית כזאת. כן, מי שעובר צנתור טיפולי, כזה שבמהלכו מותקן לו סטנט או מוחדר לו בלון לעורק הסתום, והוא או היא בבעיית חסימת עורקים של יותר מ-60%, ובנוסף, מעוניין בתוכנית מיוחדת לפיצוי עקב גילוי מחלה קשה. הוא יקבל בתוכנית שלי 100,000, 200,000, 300,000 שקלים, אולי יותר, אם עברו צנתור טיפולי. בישראל מבצעים קרוב ל-30,000 צנתורים בשנה, שנקראים צנתורים טיפוליים, כאלו שיש בהם התערבות של הקרדיולוג. כל אירוע לב או קושי בולט בנשימה לאורך זמן יוביל אותנו כנראה לצנתור, ושם, אם יהיה צורך, יפתחו את הסתימות בעורקים החסומים עם סטנט או בלון. ההליך הזה נקרא צנתור טיפולי. אז למה שלא תעשו לזה ביטוח? כמובן, אם אתם עדיין בריאים ויכולים להתקבל לתוכנית שאני מציע. נעים מאוד. אני אילן עברי, סוכן מומחה לתפעול ביטוחי בריאות. ביטוח מחלות קשות הוא פתרון פיננסי שמעניק לכם ולמשפחתכם יציבות כלכלית ברגעים המורכבים ביותר. כיום, גם בגילאים צעירים יחסית, בין 40 ל-50, מספר אירועי הלב נמצא בעלייה, וכמעט כולם דורשים צנתור טיפולי. כאן בדיוק נכנס לפעולה הכיסוי הביטוחי הייחודי של אילן עברי, סוכן מומחה לביטוחי מחלות קשות. הפוליסה הזו מציעה פיצוי כספי מלא במקרה של צנתור טיפולי, מה שהופך את הסיכוי שלכם לקבלת פיצוי גבוה בהרבה מביטוחים רגילים. זה הביטוח שנותן לכם שקט נפשי אמיתי, גם כלכלית וגם בריאותית. השאירו פרטים בקישור ונדאג לחזור אליכם עם הצעה מנצחת לביטוח מחלות קשות הכולל פיצוי מלא במקרה של צנתור טיפולי.